המתנות הטובות מובילות לעודף חקיקה. אושר, שהוא הגיהנום כמובן, עודף חקיקה. חוק, אושרה הצעת חוק נגד חסימת חניות, בעיקר לנכים, אבל גם חניות אחרות. נגיד אם חסמת על מישהו חניה או חניה פרטית, עד עכשיו יכולת להזמין גרר, או אפשר היה לדוח של המשטרה. עכשיו אתה תהיה עבריין פלילי. בדיוק, עכשיו גם תטריד שוטר. תראי, אני חושב שמי שחוסם למשל לי את החניה שהייתי נוהג, אז מגיע לו להיות מוצא להורג, אבל על ידי אנשים שאני שולח. לא על ידי המדינה. יש פה אובר פליליזציה, אני אגיד לכם עוד משפט, יש מדינה וחצי בעולם. אנחנו כנראה היחידה גם שהחוק למניעת הטרדה מינית, יש פה אספקטים פליליים. אנחנו אובר פליליזציה במדינה הזאת. זה הכל. מישהו חונה לך בחנייה, תן לו מכות, אל תקרא לשוטר. לא, אפשר גם לקרוא לשוטר והוא גם יחטוף דוח. זה לא בדיוק ש... ליליות יתר. לי יש רק בעיה אחת. ליליות יתר, לא אובר שהעונש שאני ממליצה זה 20 שנה בפנים. נכון. זה מה שאני רוצה. בדיוק. לא עובר פליליזציה, לא כלום. כקורבן וכאישה וכשומרת חוק, על כל הפעמים שנחסמתי והייתי חייבת לרוץ לגן, הייתי חייבת לרוץ לפגישה, הייתי יושב איזה... אני לא אומר מה. מאיזה מוצא? לא, אל תגידי מה. יושב... תחילי את עצמך. האנשים האלה שהעולם הוא שלהם ופשוט חוסמים, שישבו 20 שנה, אני אחכה קטעים. סליחה, סליחה. אני אלך לכלא להביא להם בונבוניירות. סליחה, מאמי, מה קרה לך? שנייה. מה קרה לך? שנייה. בדיוק. למה אתה עושה? מה קרה? רגע. למה עשית אינטונציה של מזרחי עכשיו? לא עשיתי. למה עשית אינטונציה של מזרחי? סליחה, גברת. מה קרה? לא לי. שנייה. כן, אני מכיר מישהו שגם איבד את העשתונות ברגע אחד, מישהו שחסם לו והוא לא מצא, ומאז יש לו רישום פלילי על כלום. וזה מונע ממנו המון המון דברים בחיים. כי הוא הכניס מכות למי שחסם אותו בחניה? לא הכניס מכות, הוא נתן מכה אחת, והוא טבע אותה למכה הזאת במשך שעות. ויש לו רישום פלילי. אני גר בלב תל אביב, לי תמיד עומדים מול החניה, והשנייה, אדוני, מה קרה? לא בא לך, לא בא לך. עכשיו תקשיבו. אוקיי. אין.